just sent me a text. Addie McAllister? Dude, shh! She's right there! That's Alex. And like every freshman in high school, his whole life revolves around his phone. What should I write? Be chill. What? Send her an emoji. Okay, be cool. מורים ללשון בקריית שמונה לימדו את תלמידיהם לשון באמצעות אימוג'ים. דרך האימוג'ים, המנסים אמורים לחקור את התלמידים, אימוג'ים, את נושא התקשורת המשתנה. עולם האימוג'ים מאפשר... זאת אומרת, מה הם אומרים? חזרנו למצרים, לימי הפרעונים? כלומר, אנחנו חוזרים לאחור בזמן? אל תזלזל. אני צריך ל... אני כן מזלזל. אני חושב שללכת לשפה של סימנים, זה יפגע בשפה, זה יפגע בתחביר, זה יפגע בספרות, זה יפגע בדרך היכולת... אוקיי, אני רוצה לראה, הרטורית של האנשים פה היא פגומה. מה הם יעשו? הם יצטרכו לדבר. מתעצבן משהו שיש תום את כל טענותיו, משפט אחד. וואן ליינר, מעולם לא נשמעת זקן יותר. אני גאה להיות זקן, כי אני חושב ש... עכשיו אני, אוקיי. זה, הדבר שהושמעת פה זה שזה קורה בבית ספר ברנקובייס. ואני רוצה לומר מילה על בית ספר ברנקובייס. זה בית ספר כי הבן שלי לומד שם. והבן שלי הוא נער שאף אחד לא האמין שיוציא תעודת בגרות, כי יש לו באמת קשיי למידה מפה עד פתח תקווה וחזור. אני רואה את מה שהם עושים שם, הראל, את צורות החשיבה האלטרנטיביות. 100% הצלחה, תלמידים שנפלטו מכל המסגרות, דווקא בזכות החשיבה הזו. 100% הצלחה, אחד אחרי השני מתקתקים בגרויות, כמו שלא האמנתי. ידידי הקשיש, אני הרי קשישה ממך גם בנפש. זה נראה, זה ניסיון יצירתי לעשות איזה משהו נחמד, אבל בבתי ספר שאינם ברנקובייס, הבעיה היא לא שלומדים אימוג'י, זה חמוד, זה שעשוע נחמד, אני אוהב את זה, אבל אני עכשיו רוצה לזעוק את זעקת הניקוד. כיוון שהחליטו שניקוד הוא קשה מדי ולא למידה משמעותית, תלמידים לא לומדים לנקד, מלמדים אותם רק בהתחלה בראשית קריאה ואז זונחים את זה לחלוטין, ולכן הם לא יודעים לקרוא תנ"ך. ואתה מתגולל על זה שמשחקים עם ילדים קצת באימוג'י. לא, אז אני רוצה גם ניקוד, גם עברית, ואני אגיד לך יותר מזה. באים אליך סטודנטים, לא יודעים לכתוב עבודות, לא יודעים לכתוב דף, כאילו דף של עבודה, אנשים לא יודעים לכתוב. איך באת לי? לא יודעים לנאום, לא יודעים לבוא ולהגיד. יש לי אבל מרצה מצוין לתורת הנאום, יורם רבובסקי, והיום רבתי איתם על העניין של כתיבה. אני אגיד לך משהו, תראה, אני חלק מסכים, חלק לא מסכים. מצד אחד, אני כן עם גלית, 1,000,000%, זה שיטת למידה מדהימה, וככל שתקדם אותה יותר טוב, זה לא צריך לבוא על חשבון המילים. נקודה. פלשמן, אתה... אני אומר לך דבר אחד, תקשיב. הכי קרוב לגיל בית ספר. שני דברים, אחד עובדתי ואחד עובדתי. רציתי לעשות לך משהו סימן עם היד של האומג'י, אבל לא יעבור בערוץ המורשת, כן. תראה, אנחנו והילדים שלנו חיים בשתי עולמות שונים, זה לא כמו אתה וההורים שלך ולא כמו אני וההורים שלי, אנחנו מדברים על שתי עולמות שונים, והדבר הזה הולך להיגמר, כל הדבר הזה. וחוץ מזה, הדור הזה שגדל שם עכשיו עם האימוג'ים, את מה שהוא עשה עד עכשיו, אנחנו עם כל השנים שלנו עוד לא עשינו, כלכלית, טכנולוגית, שכל, תן להם קרדיט. ועדיין, טוב, בסדר, אני אתן קרדיט. זה מגייס אותם, זה מגייס אותם למה שאתה רוצה שהם יגיעו. לא במקום, אני...